למה אתם אומרים שאישה נקנית בשביל פרוטה, זה מה שהיא שווה? אתה שואל אותו אם היא שווה פרוטה, אתה בעת? פעם עמדתי בחופה ואמרתי להם, רבותיי, אני רוצה להסביר לכם, יש אנשים אומרים, מה דתיים, פרוטה, פרוטה, זה מה שאישה שווה? תראו כמה שזה הפוך על הפוך, בכלל לא נכון. אמרתי להם, תבינו, למה אני צריך לשאול את הילדים, שווה פרוטה? שווה. מה יש פה אהבל שיחשוב שטבעת מזהב לא שווה פרוטה? מי? טבעת זהב. לא שווה פרוטה, לא שווה... בוא תגיד שהיום פרוטה זה, אפילו תגיד שהיום פרוטה זה לפי המערך של הכסף, תגיד לי פרוטה זה 2 שקל. טבעת זהב, אפילו ציפוי זהב לא יעלה 2 שקל. יעלה הרבה יותר. אז מה אתה שואל את הילדים שווה פרוטה? אותי זה בדיוק הפוך על הפוך. למה לא מקדשים את טבעת עם אבן טובה? אני רוצה לקדש את אשתי עם טבעת יעלון. שווה 50,000 דולר. פסול לקידושין. כך כותב הראש, כך כתוב כל ראשונים. למה? כיוון שאם תתקדש אותה בטבעת, אומרת, אמרה, אישה לא שמחה דעתה. היא תחשוב, וואי, זה יעלום. בטח זה שווה 100,000 דולר. אם היא נתנה דעתה להתקדש ב-100,000, וזה שווה 50, היא לא מקודשת. לכן, מה אני עושה לה עם העדים? קודם כל, אומרת, טבעת עם אבן, אתה לא מבין בכלל. שהיא לא תחלום חלומות. ודבר שני, תחלום הרבה חלומות אחרי החתונה, כן? החתונה אלה מלא חלומות. בסדר, אבל בדרך כלל, לפעמים חלומות מתגשמים, לפעמים. יהיה לך הרבה זמן לחלום חלומות. אבל בינתיים, את החלום הזה נעשה לך טבעת חלום. זה לא חלום. חלמת טבע חזאי, חלמת טבע חזאי. טבעת יעלון, לא מקדשים. טבעת רגילה, כן, אבל אני שואל את הילדים. שווה פרוטה, למה? שהאישה תיתן דעתה להתקדש רק בשווה פרוטה. ואז ממילא, כל מה שלמעלה מזה, תמיד מקודשת, כי זה יותר. אבל אם תיתן דעתה להתקדש ביותר משווה פרוטה, ב-10,000, ב-5,000, וזה באמת שווה 1,000, היא לא מקודשת. זאת אומרת, זה הפוך. לאישה אין מחיר. אם אישה נותנת דעתה להתקדש ב-100 מיליון דולר, הוא נתן לה 999 מיליון דולר, היא לא מקודשת. שתדעו את זה. לאישה אין מחיר. לכן אני אומר לה, תתני דעתך להתקדש רק משווה פרוטה. וזה אחד ההסברים גם למה מכסים את פני הקלה. יש מלא הסברים. אחד ההסברים, שלא תראה במה הוא מקדש אותה, שמגלה דעתה שמוכנה להתקדש אפילו בפרוטה. אז תבינו על מה אני מדבר. אני רוצה שאנחנו נדע, כשאני מדבר על הלכה, לכל דבר יש טעם, וזה לא סתם דברים. יאללה, זה גמרות שלמות וראשונים, אתה רואה את המערך, ואתה לומד את זה, ופתאום אתה שומע איזה אחד. אבל אתה רציני, אנחנו שומרים את הראש חודש על הסוגיה, וזה... מותק, לך תאכל במבה, מותק, לך.